אני רן, ואני אציג לכם כמה פיתוחים חדשים שעשינו עבור מערכת סקיוריטי. לדוגמה, במסך הראשון אנחנו רואים את הפרויקט בפנורמה 360. הוספנו פיצול מסך שנותן אפשרות לראות את הפרויקט על גבי מפה תלת-ממדית ולהסתובב. ללחוץ על מסך מלא וכל התלת-ממד, להציג את כל הפרויקט, ללחוץ על אחד הבניינים, להציג כל דירה, לעבור בנכס עצמו, להציג אותו. אפשר גם לפצל מסך ולהציג בצורה כזאת גם את התוכנית קומה, ואפשר להוסיף גם את הפרויקט עצמו. ככה נוכל להציג כמה דברים במקביל, ואפשר להוסיף את אותו נכס להשוואה דירות. מאוד נוח, מאוד יעיל. אפשר גם להציג את הפרויקט ואת מה שסביבו על גבי המפה, זאת אומרת, נוכל ללחוץ על כל נקודה בפרויקט ולקבל דרכי הגעה גם דרך ציבורית וגם דרך הרכב. אני אוכל להשוות בין דירות, זאת אומרת, אני יכול לחפש דירות 4 חדרים ו5 חדרים, ולהציג אותם מה שפונים על גבי אותו מודל תלת-ממדי. אני יכול להשוות בין הדירות. ולשלוח לאותו לקוח את אותם דירות שנבחרו. מעבר לזה אנחנו גם מייצרים סיורים וירטואליים בתוך הנכס, או במסחר, תוכניות צבעוניות, מיתוג. כל זה במקום אחד. זהו, זה לבינתיים.